אירוע מרץ של אפל ממש מעבר לפינה, ובו יושקו אייפדים חדשים. האייפד מיני קיים כבר בשוק עוד מ-2021. האם זה היה חכם מצידי לקנות אותו דווקא עכשיו? היי לכולם, אני יאיר וברוכים הבאים לערוץ החדש שלי בעברית. הערוץ יתמקד בסקירה של מוצרים טכנולוגיים יומיומיים, ואם אתם אוהבים טכנולוגיה, הגעתם למקום הנכון. אתם אולי מכירים אותי מערוץ ביקורות טכנולוגיית הספורט שלי באנגלית, אם תרצו לבדוק אותו, אוסיף פה לינק למטה. ביקורות טכנולוגיית ספורט בעברית יעלו מעתה בערוץ הזה. אז נחזור לאייפד. מה בעצם גרם לי לרכוש אייפד מיני כשכבר יש לי אייפד פרו 11 אינץ' דווקא כשהוא מתקרב לסוף הסייקל שלו? ראשית, שינוי בלפטופ. מאז 2019 השתמשתי במקבוק פרו 16 אינץ' בתור מחשב העבודה העיקרי שלי, ובאייפד 11 אינץ' עם מקלדת בתור הלפטופ זמן פנאי שלי. כמו כן השתמשתי באייפד פרו בתור מחברת ועשיתי איתו כמעט הכל. בגלל גודלו של הלפטופ שלי, הוא לא היה נוח לשימוש על הספה או בנסיעה ברכבת או בטיסה. לכן השתמשתי באייפד פרו להרבה צרכים חוץ מלהשתמש בו כטאבלט. בעולם שבו כבר יש לנו טלפון חכם ומחשב מצוין, מה בכלל מקומו של הטאבלט? אני חייב לציין שהאייפד פרו היה נהדר, והיה תחליף מצוין ללפטופ בארבעת השנים האחרונות. השינוי שקרה אצלי התחיל דווקא כשהתחלתי להשתמש במקבוק אייר 13 אינץ' עם מעבד M2 בתור מחשב העבודה העיקרי שלי. בגלל שהוא כל כך קומפקטי וקל, מצאתי את עצמי זונח יותר ויותר את השימוש באייפד פרו. פתאום הבנתי ששימוש בלפטופ נייד באמת כמו 13 אינץ' ממלא את הפונקציה שהאייפד פרו מילא, וזה חשף עבורי את החיסרון העיקרי של האייפד פרו. הוא מרשים, דק וקל, אבל עדיין די בלקי ומסורבל כדי שיהיה זרוק איפשהו בבית לצריכת מדיה זריזה. בכל פעם שרציתי לצפות בסרטונים או לשחק משחקים, נטיתי לכיוון האייפון, ובטח בתקופה הזו כשאני עם תינוק על הידיים, לא ממש יכלתי לתפעל את האייפד פרו ביד אחת. פה נכנס לתמונה האייפד מיני. הנחתי ששימוש במכשיר שאפשר לתפעל ביד אחת יביא אותי להשתמש באייפד כטאבלט ולא כתחליף לפטופ. אני חייב לציין שמאז שעשיתי את השינוי, קשה לי לחשוב על לחזור לאחור. האייפד מיני כל כך קל ודק שממש לא תרגישו אתכם בתיק שלכם או ביד. נוח להשתמש בו ביד אחת במצב פורטרייט, הוא משמש אותי גם במהלך אימוני ריצה על ההליכון, על הספה בבית, עם תינוק על הידיים, ואני לראשונה נהנה לשחק בו משחקים כי זה קל ונוח להחזיק אותו במצב גיימינג לאורך זמן. לצורך כתיבה של הערות במהלך פגישה, אפשר להשתמש באפל פנסל והמסך הקטן בהחלט מספיק לצורך הזה. יהיה קשה יותר לכתוב מסמך שלם עליו מאשר על האייפד פרו, אבל זה בהחלט אפשרי. אז אם כן, אייפד מיני, טאבלט, צ'ק. מחברת, צ'ק. מכשיר מדיה ומשחקים, צ'ק. תפעול ביד אחת, צ'ק. נדבר על החסרונות קצת בהמשך, אבל בואו נתחיל בקצת פרטים טכניים. האייפד הזה הוא הדור השישי של דגם המיני, הוא בעל מסך 8.3 אינץ' שמהווה רק מסגרת, בדומה לאייפד פרו ולאייפד אייר. הוא מגיע באחד מארבעה צבעים, ספייס גריי, פינק, פרפל וסטארלייט, כמו פה. משקלו הוא כ-300 גרם או 400 גרם עם הכיסוי החכם. הוא בעל חיבור USB Type-C שמאפשר חיבור של אביזרים חיצוניים כמו ארדיסק נייד, מסך ואפילו מפצל. הוא תומך באפל פנסל דור 2 שמתמגנט אליו ומתאים אותו תוך כדי. יש לו אפשרות לביטול נעילה באמצעות Touch ID, שזה חיסרון לעומת ה-Face ID שיש באייפד פרו לטעמי, כי חצי מהזמן הוא לא מזהה לי את האצבע, בטח כשקר. בקופסה מקבלים ראש טעינה וכבל Type-C, הוא מצויד ב-A15 Bionic Chip כמו אייפון 13, יש לו מצלמת 12 מגה פיקסל קדמית ואחורית, וגם כאן המצלמה הקדמית מותאמת למצב פורטרייט, ואם תדברו עם מישהו במצב לנדסקייפ אז תיראו מוזר. מה בכל זאת החסרונות שלו לעומת אייפד פרו? ראשית, הוא לא זול. מכשיר הבסיס מתחיל מ-64 ג'יגה, שזה נפח די מגוחך ב-2024, ולכן כמובן שהלכתי על ה-256 שעלה באזור ה-3,000 ש"ח. לא בהרבה יותר, תוכלו למצוא אייפד פרו 128 ג'יגה שיכול לעשות הרבה יותר. לאייפד פרו יש מסך עם קצב רענון של 120 הרץ, ולאייפד מיני 60. יש לאייפד פרו מערך רמקולים ומיקרופונים טוב בהרבה, וכמובן תמיכה במקלדת של אפל שהיא נוחה ומהנה לשימוש. כמו כן, האייפד פרו יותר מתאים לשימוש כמסך שני במהלך עבודה מחוץ למשרד, בגלל שיש לו מסך גדול יותר. כאן תוכלו להתרשם מההבדל בגודל בין האייפד מיני לאייפד פרו 11 אינץ'. אפשר לראות באמת את ההבדל בגדלים. כך הם נראים כשלמשל גולשים באינטרנט. אז אפשר להבין שהאייפד מיני 6 לא לגמרי מתאים לכל אחד.
אם אין לכם לפטופ או שאתם מעדיפים מכשיר עם מסך גדול יותר, שאפשר להוסיף לו מקלדת מעולה ולהפוך אותו ללפטופ לכל דבר, וגם מחברת בגודל טוב לכתיבת הערות ותכנון פגישות, אין פה שאלה בכלל. אייפד פרו 11 או אייפד אייר באותו גודל יעשו את העבודה הרבה יותר טוב עבורכם. אם אתם כמוני וכל מה שרציתם זה מכשיר ליהנות ממנו בשעות הפנאי, ושלא בהכרח ישמש ככלי עבודה עיקרי ויהיה אפשר לעשות איתו עוד כמה דברים, אז אייפד מיני זו בחירה מצוינת. למעשה המכשיר הקטן הזה כל כך עוצמתי, שאת הוידאו שאתם רואים עכשיו ערכתי עליו, וחיברתי אליו ארדיסק נייד ושלפתי את הסרטון משם. למעשה אני מאמין שההחלטה על מה המכשיר המתאים לכל אחד צריכה להתבסס על אופי ותדירות השימוש. אני הבנתי שעבורי עדיף להשתמש בלפטופ קומפקטי יותר, ולא להפוך את האייפד פרו לתחליף נחות יותר ללפטופ, ושאני באמת רוצה טאבלט כדי שיהיה לי מכשיר מדיה לשעות הפנאי. ייתכן שעבורכם אופי השימוש שונה. למה בכל מקרה לקנות אייפד מיני כעת ולא לחכות לגרסה הבאה? ראשית, נראה שבאירוע מרץ לא ישיקו אייפד מיני חדש, אלא רק לקראת סוף השנה, באזור ספטמבר-אוקטובר. שנית, לפי השמועות שרצות ברשת, השיפור באייפד מיני 7 לא יהיה כל כך דרמטי, אלא יותר אינקרמנטלי שישפר במעט את המעבד. כמו כן, מכשירים של אפל ידועים באורך החיים הארוך במיוחד שלהם. אז ניתן לצפות לעוד שנים רבות של עדכונים גם עבור אייפד מיני 6, הוא יהיה רלוונטי גם כשיצא אייפד מיני 8 ואולי אפילו 9. נוכל לסכם שאם השתכנעתם שגם אתם רוצים אייפד מיני, אני לא חושב שיש למה לחכות ולכו על זה. אם לא, גם זה בסדר. בכל מקרה, מקווה שנהניתם מהסרטון. אם כן, אשמח שתיתנו לי בלייק. כמו כן, תירשמו לערוץ כדי לעזור לי לבנות אותו ולהגיע לקהל רחב ככל הניתן. תודה רבה שצפיתם וביי.